תוכי אחד לימד אותן מילים נהדרות. אלפי דרורים ועפרונים פרצו מיד בשיר. מקולות הבולבולים התבלבלה כל העיר. ציף ציף שריק שרק, ציף ציף שריק שרק, ציף ציף שריק שרק. אוי די כבר, די לכם לשיר, צעק פתאום הבוש. לכו לישון, כבר מאוחר, כואב לי כבר הראש. יש לי פה מילה מסובכת. הייתה לי מילה קשה, לא ידעתי. מה המילה? האופרטה? האופרטה. אוקיי. או האופרטה? אופרטה? לא, אופרטה. האופרטה... טוב, זה כבר... אז ניכנס בפאנץ'. אולי אופרטה. צעק פתאום הבוש. לכו לישון, כבר מאוחר, כואב לי כבר הראש. האופרטה היפה לא באה אל סופה, מחר יצפצפו, קונצרט על עץ הצפצפה. ציף ציף שריק שרק, בולבול בללה לה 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 לה. אנחנו לא רוצים מילים, רק זו הבולבולים, אנחנו גם ללא מילים, נורא מתבלבלים.